כבר דובר הממשלה בשפה האנגלית, שלום אדוני. שנה טובה. בוא נדבר רגע על הסיקור בעולם מאז אתמול, כי אני קראתי קצת ציוצים של כל מיני מנהיגים שאמרו, לישראל יש את הזכות להגן על עצמה, אבל כל מיני סרטונים שאתה מקבל מהבי-בי-סי שאף לך אסכח, בוא תראה את זה יחד איתי. So we've been in this cause for 12 months now of constantly red lines being crossed, mostly by the Israelis. The Hezbollah and Iran have played it fairly rationally, trying to always try to be, you know, very cautious in how they respond, trying to leave off-ramps where they could. The Netanyahu government has kind of lost the opportunity at every sort of junction to use an off-ramp that was given to them. I think the international community has to make sure that whatever Israel does is not upending the regional order as we know it. מה יהיה איתם, תגיד? פלט היקום מקביל, אני חושב שמדובר פה באורח שהתראיין שם, לא היה מספיק פושבק מראיין באולפן, אבל אני חושב שזה משקף את מה שאנחנו רואים כבר בחוגים נרחבים בעולם, שמשוכנעים שישראל היא זו שמובילה את ההסלמה באזור. ממה שאני רואה מהרעיונות שאני מקיים ביממה האחרונה, שכל הצוות בדוברות האזרחית מקיימים, שיש תהייה בעולם, כאילו ישראל מנסה להסלים, למה אתם לא פשוט הולכים לכיוון של פתרון מדיני, ולא מבינים שאנחנו נמצאים פה כבר במלחמה אזורית, כבר שנה. אבל איפה דוברי משרד החוץ, האנשים היעילים שאמורים להסתובב באולפנים ולספר להם, תקשיבו, יש בעיה בתפיסה שלכם, איפה האנשים האלה? איזו שאלה למשרד החוץ. אדוני מכיר אותם קצת, אולי אדוני יספר לי מה הוא יודע מאחורי הקלעים, כי עושה רושם שהמערך הזה פשוט התפרק, באמת. מערך ההסברה במשרד ראש הממשלה התפרק במהלך המלחמה. אף אחד מהדוברים שהיה שם בימים הראשונים אחרי 7 באוקטובר כבר לא נמצא שם. אבל לא הרכיבו חדשים? זאת אומרת, לא הביאו אנשים נוספים כדי לתגבר את האירוע? וואלה לא, ובגלל זה אני הקמתי את מטה הדוברות האזרחית. יש לנו צוות שבמהלך היממה הזו אנחנו כצוות מקיימים כ-30 רעיונות בכל העולם. אם תדליק טלוויזיה בהודו, אתה בטח תראה אחד מהדוברים שלנו עכשיו. דובר צהל נותנים פייט רציני, הם החזירו אנשים למילואים. אחד מהם בכלל היה בצוות שלנו, דורון שפילמן, חזר עכשיו לעשות מילואים ומתראיין מטעם דובר צהל. אבל לצערי, המדינה לרוב הפקירה את זירת ההסברה, את זירת הקרב, ואנחנו אוכלים את התוצאות עכשיו. שמע, זה פשוט מטורף. זה פשוט מטורף שזה הנרטיב שאתה שומע ערב מתקפה חסרת תקדים על ישראל. למה הישראלים מגנים על עצמם עם חץ 2, חץ 3, לא יכולים לקבל קצת איזה טיל 2 כדי שזה ייראה טוב בטלוויזיה? אני דווקא אגיד לזכותם, הם מבינים למה אנחנו מגנים על עצמנו בכך שאנחנו הודפים את הטילים. אבל את המתקפה הם לא מבינים. השאלה היא למה להגיב, זאת אומרת, אתם הרגתם את נסראללה, עכשיו הם העיפו טילים על תל אביב, אז יאללה. פיקו, ואנחנו חייבים להדגיש שהמציאות הזו לא יכולה להפוך למצב הנורמלי חדש. תגיד, אני חייב לשאול אותך, בימים האחרונים אני רואה כל מיני ציוצים של שר החוץ שלנו, הוא עושה כל מיני משחקי AI, מנהיגים איראנים בתוך ביצה של תרנגולת, והוא צוחק עליהם. זה עובד בזירה הבינלאומית, או שזה הופך אותנו לעוד יותר קצת מגוחכים? זה מוציא אותנו לגמרי מגוחכים. הציוצים האלה עם הממים באמצעות AI בכלל לא הולמים את המעמד של שר החוץ. הוא צריך לעלות על מטוס, לטייל בעולם, לבקר אצל כל עמיתיו, להתראיין בתקשורת ולקיים מסיבות עיתונאים, ולא לצייץ ממים ב-AI, כאילו מישהו אמר לו שבינה מלאכותית זו החזית החדשה של ההסברה. זה מביך וזה מוציא אותנו מגוחכים. אוקיי, הדברים ברורים, חייבים לומר שדווקא היינו ברול טוב עכשיו, הכל עבד, הכל בסדר, ועכשיו באת עם הסיפור הזה של ההסברה שלא עובדת. טוב, הנה, אבל צריך להתמודד גם עם זה. אילון לוי, תודה רבה שהיית איתנו, שיהיה לך חג שמח, ידידי. אריק, אני רוצה...